שלום, מה נשמע? יא, זה כיף לראות אתכן בעוד סרטון. איך אני נהנית מהתגובות. יא, כל הכבוד לכם. בזכות זה אני מתחזקת ו... יודעת מה בא לכם, מה אתן רוצות, איזה סגנון, איזה דברים. הגיעו מלא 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 דברים חדשים לסטודיו ואנחנו מעלות את זה לאתר בעזרת השם. עכשיו חידשנו את הקטגוריה של הלונגים, אז אתן יכולות לרכוש שם את הלונגים שאני מעלה בסרטונים, במלא צבעים, דגמים, ממש דברים מאלפים מאלפים. וכמובן שאני רושמת בכל סרטון, איזה, בכל לונג, איזה קשורות אפשר לעשות איתו. זהו, עכשיו שאני חושבת על זה, אולי נוכל פשוט לעשות איזה קישור בין הקטגוריה של הלונג לסרטון. נראה. אנחנו נעבוד על זה. אין סוף לעבודה באתר, זה פשוט כיף לא רגיל. אני נהנית להביא לכם גם את המוצר, גם את הסרטון, גם את המשלוח, שפשוט אתם נכנסות ורואות כאילו את כל האופציות, איך אתן יכולות לקשור את זה ולהתאים את זה, ובאמת לתת ככה את כל השירות והמענה באתר, ואני ברוך השם ממש ממש נהנית מזה. וזה עכשיו הדגם החדש שלנו. הוא לא בדיוק חדש, הוא חצי חדש, זה נקרא דגם בל. דגם בל, אני בזמנו השקתי אותו ועשיתי איתו הפסקה, כי אנחנו התרכזנו בפול טיים בשאר הקולקציה. לנו המון המון דגמים להשיק ולייצר, וקצת הדגם הזה קצת ככה נרדם לנו, ואת האמת להגיד לכם, הוא דגם מאוד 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 נוח, מאוד יפה, מאוד קלאסי. נשים מאוד אוהבות את זה, זה פשוט נוצר מביקוש של נשים שהיה קשה להם עם כל הקשירות. עכשיו עדיין יש כאן סוג של קשירה, אבל הרבה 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 יותר נוחה ובלי הרבה סיבוכים, כאילו מינימום קשירה, מינימום התעסקות ובד. זה הכל, זה הקסם של הדגם הזה. אני מאוד אוהבת אותו, ואני אתחיל. הוא נמצא עליי עם בריטון יחסית אמצע כזה, לא בדיוק גדול, לא בדיוק קטן, אמצע. הנפח של הבריטון אני הפעם הורדתי, לא שמתי נפח מלא, אוקיי? הורדתי לכמעט חצי ממה שאתן מקבלות שאני שולחת לכם את הבריטון. אז אני מביאה לכם אותו ממש מלא בשביל כל אלה שירצו בריטון גדול, אבל כל אחת פשוט מוציאה מהנפח כמה שבא לה. מה שמאמן בדגם הזה, הוא בנוי בצורה כזו, כמו כיס עם שתי זנבות, ואת הכיס הזה אני פשוט שמה אחורה בצורה הכי, הכי רגילה, אוקיי? רגילה פשוט כמו יוצא סוג של כיס כזה, יופי. את שני הזנבות אני שמה למעלה. ופה אני פשוט קושרת את זה. אחד. הנה. פה אני עושה קשירת פרח. הנה. מה שטוב בו, שאני יכולה לעשות איתו המון המון קשירות. והוא כבר מתיישב לי בגלל הגזרה שלו, הוא כבר יושב לי על הראש. אני יכולה לשחק עם המון המון קשירות. הנה. וזו קשירה ממש פשוטה. פשוטה ויפה, אני לא צריכה להסתבך איתה יותר מדי. בעיקרון יש עוד קשירה עם הדגם הזה. ואני אראה לכם קשירה קלאסית. מי שפחות אוהבת את זה, יכולה מה שכן לעשות. לא לקשור כאן שום דבר, אחרי שהיא הניחה את זה, אוקיי? פשוט להצליב, אחד לצד שמאל, אחד לצד ימין, ויש כאן את הקשירה שאתן כל כך אוהבות, או שאני קושרת את זה כאן, בצורה כזו, מאחורה, אוקיי? צורה כזו עדינה ויפה, או שפשוט מאוד אני ממשיכה את הליפוף, ומסיימת, אוקיי, עם הקשירה. עם הקשירה הזו. הקשירה של הליפוף, הקשירה הקלאסית. ואז מה שבעצם קרה, אתם ראיתם?
ההתעסקות של הבד היא הייתה מאוד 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 מינימלית ולא מסובכת. אני רוצה להראות לכם שוב פעם את הקשירה הזו, אנחנו מניחות על הראש. אז נבות מקדימה, לא להתבלבל, אוקיי? לא להתבלבל, ומצליבות. ופשוט מניחות את שני הקצוות בפנים. נכון? זהו. זה הדגם הבל, הוא דגם מאוד מאוד נוח, אמרתי לכם כבר, אפשר למצוא אותו באתר בקטגוריה נפרדת, דגם בל. יהיה אותו בעזרת השם בהמון המון המון צבעים, המחיר שלו יהיה מאוד מאוד נוח וסביר בשביל כל אחד שתוכל לרכוש כמה ממנו. הוא ממש בסיס, אנחנו שמות אותו חצי קשירה, הוא כבר מונח על הראש, זה כך שהוא לא משתחרר, אז הוא כבר מונח רק שתי הזנבות בשביל שאתם תוכלו לשחק איתו. זה הכל, אז אני מקווה שאתם נהניתם מהסרטון. העליתי לכם גם סרטון איפור, עוד מעט תראו אותו. ועוד דבר, יש לנו מבצע מהמם לשבוע בלבד. אנחנו מחלקות 5 ברטונים לכל הלקוחות המהממות שלנו, שכל כך נהניתי לראות כבר את התמונות שלהם שהעלו. גם אני רוצה את הברטון של יוטפת סטייל, הברטון המקורי של יוטפת סטייל. אז תיכנסו פייסבוק שלנו, תיכנסו למייל שלנו, לוואטסאפ, איפה שאתן שולחות, סליחה, את התמונה שלכם, תמונה פצצה עם כיסוי ראש, והמילים, גם אני רוצה את הברטון של יוטפת סטייל, את נכנסת להגרלה. זה הכל, נכנסת להגרלה על 5 ברטונים מתנה עד יום שלישי הבא. אז זה הכל, מקווה שגם את תסכים. ונתראה בסרטונים הבאים, תיכנסי לאתר יוטפת סטייל, או שתירשמי פה בערוץ שלנו, ותלחצי על הפעמון שתקבלי תזכורת לדעת מתי אנחנו מעלות סרטון. אז שיהיה לכם יום מהמם, אוהבת המון המון המון, ביי ביי.